התגרשת? מזל טוב, איזה יופי. סוף סוף אתה יכול לחיות את החיים כמו שרצית. סוף סוף יש סוף להשפלות, סוף לכאבים, סוף לחרדות, סוף לפחדים, סוף לריבים. הדבר הראשון שאמרו לי כשאני התגרשתי זה מזל טוב, כי כל כך סבלתי בחיים שלי, בנישואין שלי, עד כדי כך שרציתי להתאבד. וזה לא קלישאה. אני אשכרה כתבתי על זה ספר, נקרא ביום שהחלטתי להפסיק להיות קורבן, ששם אני מספר את כל סיפור חיי, איזה קושי עברתי בנישואין שלי, וכשהתגרשתי אמרתי, וואו, איזה כיף, אני יכול סוף סוף לנשום לרווחה, סוף סוף אני יכול לקבל בחזרה את הכבוד העצמי שלי. להפתעתי, אני לא ידעתי למה אני מצפה. אני חשבתי שאני הולך לחיות בלה-לה לנד, בסוף אני הגעתי לקיבינימט לנד, מה שנקרא. הסדרי ראייה, משטרות, צווי מאסר, השפלות, העורכי דין שטחנו אותי, הכספים שבזבזתי. לא הייתי מוכן לכל הדברים האלה, לא הייתי ערוך, חשבתי שאני יוצא לחיים חדשים, מתחיל פרק חדש בחיים מה שנקרא, ואני מבין שרק חפרתי לעצמי בור יותר עמוק. וברוך השם, היום אני יצאתי מהמקום הזה, והיום אני במקום אחר לגמרי. אז מי שלא מכיר אותי, היי, אני מאור סבד, אני מאמן מנטלי לאבות גרושים, ואני כאן בשביל לעזור לכם לצלוח את החיים החדשים שלכם. אני אתן לכם כלים וידע מהניסיון חיים שלי, איך לצלוח את כל המכשולים שאנחנו כאבות גרושים חווים אחרי הגירושין. בין אם זה שמשחקים לנו בראש, בין אם זה ההשפלות שאנחנו מקבלים בבתי משפט ובבתי הדין, בין אם זה החוסר ביטחון שיש לנו שאנחנו עומדים מול הגרושה, שאנחנו לא מעיזים לדבר ולהביע את הרצונות שלנו ולעמוד על שלנו, ועוד מלא מלא דברים שאנחנו חווים כאבות גרושים, שאנחנו כמעט לא מדברים עליהם, אנחנו סובלים בשקט. לא עוד. אני כאן בשביל לעזור לכם. אז אם אתם אבות גרושים, בין אם יש לכם ילדים, בין אם אין לכם ילדים, ואתם רוצים לשנות את החיים שלכם, לשנות את הגישה שלכם לחיים, ולהפוך מלשרוד את החיים, אלא לחיות את החיים, תשאירו לי בתגובות את המילה חיזוק, ואני אחזור אליכם עם כל הפרטים.